יום שלישי, כ"ח באב, פרשת שופטים, תש"פ, כאן הרב יוסף ברגר, רב קהילת מישקוט ועמנואל, מרבני קבר דוד המלך ועורך רגל יום קדימה. אני רוצה לספר לכם סיפור ששמעתי אמש בכלי ראשון, בעת שזכיתי לעלות לציונו הקדוש של אדוננו משיח השם, דוד מלך ישראל חי וקיים. איך שנכנסתי לציון, אני רואה שם דמות שהתפניתי מאוד לראות, הרב לנגליזם, שליטה השם יריך ימיו, יהודי שכבר במשך 9 שנים מגיע מדי יום, וקורא את כל התהילים מתחילתו ועד סופו, יהודי תמים, תלמיד חכם גדול מאוד, אבל מהלך בצידי דרכים, מגיע בתמימות ובפשיטות, לשפוך שיח לפני הקדוש ברוך הוא, לבכות הצער, גולת השכינה, ולבקש את הגאולה במקום הקדוש, היכן שטמון אדוננו משיח השם. למה התפלאתי לראות אותו? כי כולנו שמענו בחודש ניסן, איך שהתחיל, בגל הראשון של הקורונה, בשבת הגדול, אותו יהודי, הרב לנגלם, התמוטט אחר כמה ימים שהיה לו חום, והוא נדבק בקורונה, הוא התאשפז באחד מבתי החולים בירושלים, והוא היה במצב קשה מאוד, הגיע עד שערי מוות ממש, כבר קנו לו חלק בבית הקברות מרוב שהמצב היה קשה, הוא היה ככה כמה שבועות בין שמיים לארץ, ובזכות התפילות, ובזכות זה שהוא מגיע כל יום להתפעל, כמו שעוד מעט נשמע את הסיפור, מה שהוא סיפר לי, בזכות זה שהוא מגיע כל יום לשפוך שיח על קצה הגלות השכינה, ואומר את כל התהילים, הוא הצליח לחזור לחיי חיותו. ואז הוא מספר לי, שאלתי את הרב לנגלם, אמרתי לו, בורך מחי המס, הרב לנגלם. אגב, לנגלם ביידיש, בתרגום לעברית, זה לנגלם, זה הרבה חיים. ברוך השם הקדוש ברוך הוא נתן לו חיים גדולים מאוד, הרבה חיים. שאלתי אותו, מה, איך היה? מה עבר עליך בימים האלו? ואז הוא מספר לי סיפור שכולי, הייתי צמרמורת לשמוע את הסיפור. והסיפור הזה מסופר בהשמעה ראשונה, הוא עדיין לא סיפר את הסיפור הזה, אני ביקשתי ממנו רשות לספר את הסיפור בשמו, והוא נתן לי רשות בשביל לחזק את עם ישראל, וכדאי לשמוע את הסיפור ולהעביר אותו הלאה. הוא מספר שיומיים שלמים לא נתנו לו בבית חולים לשתות. למרות שהוא התחנן, לא נתנו לו לשתות. זה דבר מזעזע. שמענו עוד כל מיני סיפורים, אבל עד שאתה לא שומע את זה מכלי ראשון, אתה לא מאמין. יומיים שלמים לא נתנו לו לשתות ליהודי הזה. ולמרות שהמשפחה העבירו לו מים והעבירו לו דברים, לא העבירו את זה אליו. הגיע שבת הגדול, לפני אבדולה, הוא אומר לי, אני זוכר שזה היה לפני אבדולה, ואני אף פעם, חד וחלילה, לא שותה לפני אבדולה. ניגשתי שזהו, אם אני לא עכשיו שותה, אני מת מצמה. ניגשתי שם, היה אחד מהחולים שהיה אמור להשתחרר, הוא כבר הלך על רגליו, חננתי אליו, תביא לי מים, אני מרגיש לו טוב. והוא הצליח להשיג לו מים, כוס מים, הוא אומר, דירחתי שעה כל ניהו בדבורי בקול. ואני זוכר איך שהיהודי הזה אומר, אומן, והיה גם רופא שעבר שם, בדיוק אמר, אומן על הבוכה שלי, ואז, באותו רגע, אני מרגיש, ככה הוא אומר, אני מרגיש איך שהנשמה שלי יוצאת, וטסה לגנזי מרומים. ואכן, אז, בבית החולים ראו שהוא התמוטט, והרופא הזה שעבר שם ואמר, אומן על הבוכה שלו, הוא עשה עליו אחייה במשך שעה. במשך שעה עשו עליו אחייה, היה תפיסת מערכות, במשך שבועיים הוא היה ממש בקריסת מערכות מוחלטת, הצליחו להחזיר לו את הדופק. ואז הוא מספר לי, הרב לנגלם, מספר לי מה שעבר עליו שם למעלה. הוא מספר לי כשהוא הגיע למעלה, קודם כל הגיש הרגשה נעימה מאוד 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 ביתר. אבל הוא ידע שהוא חייב לחזור לעולם הזה. הוא אומר לעצמו, הוא אומר, אני כאילו מרגיש את הכל, אני יודע לספר לך את הכל, אני הרגשתי את הכל.
אני רוצה לומר עוד פעם, שהאדם הזה מדבר באדם כמתחוכם, באמת, כמתחוכם עצום. אדם מאוד מאוד שלא עושה מעצמו כלום, הולך בציד ברוכים. אדם שיודע הרבה הרבה ממקצועות הפריזה, חוקר גדול מאוד. קיצור, בקיצור, היהודי הזה, היהודי הזה מספר לי כך, הוא הרגיש הרגשה עצומה, הרגושה, הרגשה נהדרת למעלה, אבל הוא ידע שהוא חייב לחזור, יש לו פה משפחה עם ילדים, והוא אומר לעצמו, איך אני חוזר? איך אני חוזר לגוף שלי? ואז, ככה הוא מספר, מתחיל לשמוע קולות, בס קול, שהולכת ומתגברת כל הזמן, ואומרת, מי שזוכה כל יום להיות בירושלים ולצפות על צער גולית השכינה ולומר את כל התהילים, הוא יחזור בחזרה בחיי חייתו. וככה הוא משמע, שומע את הבת קול שהולך וגובר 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 וגובר. מי שזוכה כל יום להצטער על צער גלות השכינה ולומר את כל התהילים ולהיות בירושלים, הוא יחזור בחזרה. הוא אומר, אני כל השנים שלי עובד על מידס הביטוחון, וראיתי, הרגשתי גם כשהייתי למעלה, שמידס הביטוחון עוזרת גם למעלה, זאת אומרת, אדם שבוטח בהשם, גם למעלה כשנמצא, הביטוחון עוזר לו. בטחתי בקודש באורי, ואמרתי לקודש באורי, אני בוטח בך, שתוליך אותי בדרך הנכונה. ככה הוא מספר, הוא יודע לשחזר את הכל. וככה הוא מספר, ואז הגיע חג הפסח, והוא שומע, ככה הוא אומר לי, שמעתי את כל ההלל, כל ההלל ששרו עם ישראל, שהתפעלו עם ישראל בכל העולם. שמעתי קולות אדירים של ההלל, של ההלל. ואז, אחרי שבועיים ימים, כשאני שומע את הבסקול הזה שאומרת, מי שזוכה לומר, להתפלל לצער גולית השכינה ולבכות, ולומר את כל התהילים, הוא יחזור בחזרה. פתאום, בבת אחד, החזיר אותי לגוף, ואז התעורר לאט לאט, כמובן הוא התעורר, הסיפור הזה הוא סיפור מצמרר, שאדם מספר מה שהוא ראה למעלה. זאת אומרת, יש פה שתי מסרים אדירים. מסר אחד, שהיהודי הזה ידע לו מה, הוא אומר את זה בבירור, שהודות לכך שהוא זוכה כל יום לפקוט על צער גולית השכינה, והיהודי הזה זוכה כל יום לבוא לקבר דוד המלך, לומר את כל התהילים, משמיים הודיעו לו שבזכות זה הוא חוזר בחזרה לגוף שלו. דבר שני, שהוא בעצם אומר, תובנה עצומה, שהוא הרגיש שמידת הביטחון שהוא עבד עליה פה בעולם, בחיי חיותו פה, המשיך ללוות אותו למעלה. זאת אומרת, הוא הרגיש שבזכות הביטחון שהוא בוטח בהשם, הביטחון הזה עזר לו, רק הוא נשבור, החזיר אותו בחזרה לחיי חיותו, והנה הוא ממשיך הלאה להגיע, הוא עדיין מספר לי שיש לו כאבים, והוא בקושי יכול לשבת, והוא ממש במסירות נפש מגיע, והוא תראה לי עוד כמה דברים רפואיים שאין לה מוקם לפור אותו, אבל הוא מגיע במסירות נפש, כי הוא ידע שזה הדבר הנכון, וממש שמחתי לשמוע את הסיפור הזה מקלידי שלנו, הוא אמר לי שהוא עדיין לא סיפר את זה לאף אחד, וקשתי ממנו רשות, הוא אמר, תפרסם את זה, אני לא מוכן לדבר, אבל אם לא אכפת לי שאתה תדבר, תפרסם שכולם ידעו מה זה, לבקש על צער גולית השכינה, להתפלל להשם ולומר את כל התהילים כל יום, שיש בזה כוח עצום. הפרקי תהילים יכולים לפתוח את כל השערים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא, והודות לכך הוא זכה לחזור איתנו לחי חייסון. נא לפרסם את הסיפור הזה ברבים, כדי שעוד יהודים ידעו מה הכוח של השתתפות בצער גולית השכינה, ותפילות על הגילה, והכוח של תהילים. וכל יהודי שיכול לפרסם את הסיפור הזה, תבוא עליו הברכה, בזכות כך נפתה כולנו להכיש את גאולתנו ועבדות נפשנו מתור החמים וחסדים גלויים, והקודש בוגר ישלח רפואה שלמה לכל עם ישראל, לכל החולים, וכולנו נזכה בדרת השם, ותחזה לעינינו בשבחו לציון ברחמים, אומן ואומן.